מול שיטפון עולמי של מיליארד מוסלמים, שחלק גדול מהם מפעילים ברשתות ובאמצעים אחרים, חסרים לנו באמת כוחות, מה, זה האמת, אנחנו מעטים מול רבים. אני מחויב להחזיר את כל חטופינו, את הנשים והגברים, את האזרחים והחיילים, את החיים והחללים. לא אשאיר אף אחד מאחור. בעזרת השם נעשה ונצליח. יחד נילחם ויחד ננצח. אנחנו ניכנס לרפיח ונחסל את גדודי החמאס שם מסיבה אחת פשוטה: אין ניצחון בלי כניסה לרפיח ואין ניצחון בלי חיסול גדודי החמאס שם. זהו נדבך יסוד במטרות המלחמה שכוללות גם את השבת כל חטופינו. ובלי ניצחון יש פשוט איום קיומי עלינו. ולכן אמרתי לנשיא באגר, אני מעריך את התמיכה שלך עד היום. אבל לא הערכתי את ההחלטה שהתקבלה במועצת הביטחון. אני חשבתי שהייתה החלטה אומללה, משום שהיא בפעם הראשונה נתקעה בין הפסקת אש, הפוגה, לבין שחרור החטופים, ולכן חשבתי שזה צריך למסור מסר ברור בעניין הזה, ועשיתי את זה. אבל אני אומר לך, אני חושב שאנחנו נתגבר על כל הלחצים הללו, אבל בכל מקרה... אנחנו נעשה מה שצריך, כמו שאמרתי לנשיא ביידן, אם צריך נילחם בציפורניים. אנחנו נחסל את דודי החמאס ברפיח.